אנחנו מציינים היום 100 ימים למלחמה, 100 ימים ליום הנורא, שבו נטבחו ונחטפו אזרחינו. אנחנו ממשיכים במלחמה עד הסוף, עד לניצחון המוחלט, עד שנשיג את כל יעדינו. חיסול החמאס, השבת כל חטופינו, והבטחה שעזה לעולם לא תהווה עוד איום על ישראל. Bullshit. אנחנו נחזיר את הביטחון גם לדרום וגם לצפון. I'm sorry, I'm allergic to bullshit. אף אחד לא יעצור אותנו. לא האג, לא ציר הרשע, ולא אף אחד אחר. Blow it out your ass, bitch. ההתנפלות הצבועה בהאג על מדינת היהודים שקמה מאפר השואה, בשליחות אלה שבאו לבצע ביהודים שואה נוספת, ההתנפלות הזאת היא שפל מוסרי בתולדות האומות. מדינת ישראל, צה"ל וכוחות הביטחון שלנו נלחמים מלחמה מוסרית וצודקת מאין כמוה. נגד מפלצות החמאס, נגד הנאצים החדשים. You know, you guys really ought to cut down. מסע ההכפשה הבינלאומי הזה, אני מבטיח לכם, לא ירפא את ידינו ולא יחליש את נחישותנו להילחם עד הסוף. כי משהו השתנה בתולדות עמנו. See, now that's some bullshit.